שלום. יש כמה סוגי מאבקים של יעקב ובניו. יש את המאבק הרוחני מול שרו של עשיו, שזה סוג אחד. יש סוג אחר של המאבק מול שכם, שזה בתחכום. אנחנו מכירים את המלחמות האלה, מלחמות המתוחכמות, שעם ישראל נלחם באויביו. ויש את המלחמה מול עשיו, שעשיו רואה את יעקב והוא מתקפל. מה מקפל את עשיו? אז יש תיאור שכתוב, שנקרא לכם את הפסוק, ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו ואת כל נפשות ביתו ואת מקנהו ואת כל בהמתו ואת כל קניינו אשר רכש בארץ כנען. יש פה תיאור של הרבה, נכון? מפורט מדי. בניו, בנותיו, נפשות ביתו, אותו דבר לכאורה, מקנהו, מקנהו ואת כל בהמתו, גם כן אותו דבר. ואת כל קניינו, את הכל אתה יכול לומר במשפט אחד. רוצים להדגיש פה את הריבוי שלא מתלכד. חכמינו אמרו, נפשות ביתו כתוב פה, אצל יעקב כתוב נפש, כל הנפש הבאה למצרים 70 נפש. למה? כי פה הם מפורדים ואצל יעקב הם מלוכדים. אתה מתפלא, אצל יעקב הם מלוכדים, אצל יעקב הרי יוסף ואחיו, זה הרי מחלוקת, גמורה, איך אתה קורא לזה מלוכדים? כן, נכון, הייתה מחלוקת והצליחו להתגבר עליה, ולהיות מלוכדים בסוף. וזה מה שגרם להם לנצח. גם פה הפרשה. נכון שיש מתח בין בני רחל לבני לאה, אבל בסוף כשעומדים מול עשיו מתלכדים. וזה מה שקורה בדורנו. לפעמים יש ויכוחים בתוכנו, אפילו ויכוחים מרים. אבל כשאנחנו עומדים מול אויב, כל הויכוחים האלה נופלים, ואנחנו יודעים להיות כאיש אחד בלב אחד. וזה מעשה אבות, סימן לבנים. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.